שימו לב, זוהי הודעה חשובה לשחקני פלייסטיישן ברחבי העולם. אנא הכינו ארנקכם, הטעינו את הבקרים השונים שברשותכם, והסבירו ליקיריכם שלא תהיו בקשר בזמן הקרוב. מה פשר העניין? Horizon Forbidden West הגיע, ואתם לא תוכלו לעזוב אותו לרגע. שלום חברים, ברוכים הבאים לגיימי, וכן כן, ההמשך המצופה לאחד ממשחקי האופן וורלד הטובים ביותר בכל הזמנים. Horizon Zero Dawn נוחת בפלייסטיישן 4 ו-5, ואני חייב לציין, התזמון הוא מושלם. בזמן שמייקרוסופט רוכשת כמויות של סטודיו מוצלחים, ומעריצי סוני מתחילים להזיע שעוד מעט לא יהיה להם מה לשחק, סוני משיקה עוד אקסקלוסיב מטורף שמוכיח בפעם המי יודע כמה, שבאיכות פשוט אין לה מתחרים. אז איך המשחק? בואו נגיד את זה ככה. בעיניי, Horizon Forbidden West אוכל את זירו דון בלי מלח. העולם יפהפה ברמות אחרות, הגיימפליי מושלם, האנימציות, המודלים, הטקסטורות, הכל מכל טוב פלוס. לאלו מכם שלא שיחקו במשחק המקורי, שזה פספוס לדעתי, סדרת Horizon מתרחשת בכדור הארץ במאה ה-31 לספירה. בשלב מסוים, בעתיד הלא רחוק מאיתנו, העולם כפי שאנו מכירים אותו יחדול מלהתקיים. התקדמות טכנולוגית תאפשר יצירת מכונות מתקדמות, ואלו, כצפוי, ישתלטו על כדור הארץ ויחסלו במהרה את רוב האנושות. הגיוני בסך הכל. עם הזמן העולם יהפוך למקום פראי, המאוכלס על ידי שבטים שונים המורכבים מצאצאיהם של בני האדם ששרדו, והמכונות ימצאו דרכים להתרבות ויהפכו למעשה לזן חדש של בעלי חיים. בפועל, העולם יחזור לעידן הפרה-היסטורי, רק שהדינוזאורים יהיו משוריינים. בהורייזן אנו נגלם את אלוי, חברה בשבט נורה, דחויה חברתית לאור היותה יתומה, שמוצאת יום אחד מכשיר הנקרא פוקוס. הפוקוס מאפשר לה לסרוק את סביבתה, לזהות את נקודות החולשה של המכונות, ולגלות סודות עתיקים שהוחברו על ידי בני האדם הקדומים, יעני אנחנו, בהם מידע קריטי שיוכל לתת לאנושות הזדמנות שנייה. רגישים לספוילרים? אל דאגה, לא אכנס לפרטים נוספים לגבי עלילת המשחק הראשון או השני, כדי לא לספיילר למי שרוצה לחוות את המשחקים ללא מידע נוסף. אך זו בכל זאת ביקורת, והדבר הראשון שאני רוצה להתייחס אליו הוא הכתיבה. אין ספק שלמשחק הראשון הייתה עלילה וויס אקטינג מעולים, אבל כמות הדיאלוגים האינסופית גרמו לי בשלב מסוים לאבד סבלנות ולהתחיל לדלג על טקסטים כדי לחזור לשחק במשחק עצמו. ההשקעה מוערכת, אבל כמות החפירות יכולה לפעמים להעיק. אני לא אשקר לכם, גם ב-Forbidden West הרצתי טקסטים לא פעם ולא פעמיים. בכל זאת יש פה בערך 1000 קווסטים שוליים, וכל אחד מהם מכיל לפחות 2 שיחות נפש ארוכות. אבל לזכותו של משחק ההמשך אגיד שההשקעה בקווסטים ובדמויות השונות הייתה ניכרת, ומצאתי את עצמי עוקב בעניין רב במשך רוב השעות ששיחקתי, ובמשחק עולם פתוח זה ממש לא מובן מאליו. בואו נדבר גיימפליי. נהניתם מזירו דון? אז אתם פשוט תעופו על Forbidden West. המפלצות מרשימות ואכזריות יותר, הקרבות אינטנסיביים ומלהיבים, ואלוי, שלא הייתה פריירית גם במשחק הראשון, מקבלת מספר יכולות שימושיות חדשות, כמו גרפלינג הוק, שזה די מתבקש בכל משחק כיום, מהלכי התניידות והתחמקות שימושיים, וכמובן מגוון גדול של קשתות, מוקשים וכלי נשק נוספים, שהשליטה בהם היא פשוט שלמות. בתכלס, אולי הכוכבים האמיתיים פה הם בכלל האדפטיב טריגר של בקר הדואל-סנס בפלייסטיישן 5. הם גרמו לכל שימוש בחץ וקשת במשחק להיות כל כך מספק. עכשיו תראו, בכל זאת מדובר במשחק עולם פתוח. מטבע הדברים יהיו משימות שיחזרו על עצמם, יהיה קצת גריינדינג והאמפתיה מפוצצת בסימני שאלה ומיקומים ואטרקציות שיעלו לכם בעשרות אם לא מאות שעות מחייכם. אבל כשהגיימפליי זורם והגרפיקה מהממת אי אפשר ממש להתלונן, ולזכותו של המשחק אציין שהעלילה הראשית תמיד ברקע והדחיפות נשמרת גם כשאנחנו סוטים מהדרך הראשית. יש כל כך הרבה מה לעשות ב-Forbidden West. העלילה הראשית תשלח אותנו לכל קצוות המפה, שם נגלה אזורים קסומים ומסתוריים, נלמד יכולות חשובות, נכיר דמויות חדשות ונפתור פאזלים מתוחכמים ומעניינים. הקווסטים המגוונים יספקו לנו נשקים, שדרוגים ומשאבים שימושיים, ואם אתם חובבי מיני גיימס כמו משחק הקלפים גוונט ב-The Witcher 3, הכירו את סטרייק, משחק דמוי שחמט שייתן למוח שלכם אימון כושר נחוץ. ומעל הכל, היה לי הכי כיף לשוטט בעולם הגדול והיפהפה הזה, למצוא מכונות עוצמתיות ופשוט לפרק להם את הצורה, תרתי משמע. והגרפיקה, וואו.
שני הדברים שהכי אהבתי במשחק הראשון הוא עיצוב העולם והגיימפליי, ובשני הפרמטרים האלה ההמשך עלה על הציפיות שלי בכמה רמות. מפת המשחק ענקית ומגוונת, כל לוקיישן מסקרן ומפורט, ואם יש לכם טלוויזיה של 4K HDR, אני ממש ממליץ להקריב כמה פריימים לטובת מצב איכות, כי המשחק הזה פשוט מהמם. בין אם טיפסתי על הר מושלג, ניווטתי ביערות, רכבתי על הצ'ארג'ר שלי במדבריות, או צללתי מתחת לפני המים, כל אזור אליו הגעתי סיפק לי אין ספור רגעי וואו, בהם פשוט עצרתי להתבונן בעולם עוצר הנשימה שסביבי, כאשר הסאונדטרק הסוחף של המשחק רק מעצים את החוויה. אז אם לא הבנתם את זה עד עכשיו, עפתי על המשחק הזה. הביקורת היחידה שאני יכול להעמיד נגד Forbidden West היא שמעצם היותו משחק המשך, העלילה לא מצליחה להפתיע ולחדש כמו בפעם הראשונה שמשחקים ב-Horizon Zero Dawn. אז אם הסיבה העיקרית שאתם מחכים למשחק היא הציפייה לטוויסטים מטורפים שיהפכו את עולמכם, ייתכן ותצאו מאוכזבים. זה לא Last of Us 2 שנתן סתירה מצלצלת לכל מי שחשב שהוא יודע לאן הסיפור עומד להתפתח, אבל בכנות, ניגשתי ל-Horizon בציפייה לגרפיקה מעולה וגיימפליי מענה, וקיבלתי בדיוק את מה שרציתי. זוהי עוד דוגמה לכישרון האדיר בסטודיו גרילה גיימס וביכולת של סוני להפיק את המשחקים המושקעים, העמוקים והמרשימים ביותר בביזנס. המנטרה הרווחת שם היא שזו לא הכמות אלא האיכות שקובעת, ולנו נותר רק לפנטז על הגבהים הבאים אליהם יגיעו במשחק God of War Ragnarok, אותו בתקווה נזכה לשחק עוד השנה בהמשך של 2022. זו הייתה ביקורת גיימי ל-Horizon Forbidden West. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק כולו, כתבו בתגובות וירשמו אם אתם חדשים. אני גם עובד על ביקורת לפוקימון Legends Arceus, ואם כבר מדברים על משחקים מצופים, ממש עוד רגע Elden Ring, המשחק החדש של From Software מגיע וההתרגשות בשיאה. בין אם אני אעשה לייבים או סרטונים, אני כבר לא יכול לחכות לחוות את הסבל הנהדר הזה ביחד איתכם. ובואו לדיסקורד שלנו, יש לינק בתיאור. ביי חברים!